שואלים אותי על ביג בי, אני שואל אחי ראית כפתף, הוא לא נורמלי המקום. אין לי זין הדברים האלה, מה עדיף לחיות 20 שנים בכלא, לא מעניין אותי אפילו בכלל, רק רוצה לשמוע מוזיקה. אין לי מילים לתאר את השעמום, ההפגנות והשביתות לא מגיעות לבום. ביבי מעניין אותי כמו ויקטוק, לא רוצה לבחור צדדים, ימין ושמאל זה כיוונים בשבילי. אין לי כוח לכל הלחצים, לא להיות מעורב לכל הדיונים. הממשלה העושה, הכלכלה פרומה, הכי לא שאלתי, זה לא ברשימה. אין לי זין לדברים האלה, מה עדיף לחיות 20 שנים בכלא, לא מעניין אותי אפילו בכלל, רק רוצה לשמוע מוזיקה. אחי, מה לא בסולם? אתה שם בפאקינג כלי, מה אתה אומר? אבל יש לנו מדינה כה קשה, מדי פעם פיגועים, מדי פעם ריבים, תמיד 2000 קרה רק לפני כמה שנים. אבל יש גם דברים כל כך טובים, יש לנו את סטטיק, מנדלבאום המשפטי ועוד הרבה דברים טובים. אבל בסופו של יום, חיים טובים, לפחות סבירים. תמיד אומרים שכשנהיה גדולים, כבר לא יהיה צבא. המים, עד שנהיה גדולים, כבר לא תצטרך למכור פאקינג כליה בשביל קופסת לגו.